את סניף סדרות. סניף סדרות יש לו שלוחות באשקלון, באופקים, בנתיבות ובמועצות האזוריות שמסביב. הסניף נותן שירותי סיעוד לקשישים. אנחנו עושים חיבור בין אנשים שזקוקים לטיפול סיעודי לבין מטפלות. המטרה של המפגש היא גם היכרות שלהם בינה לבין עצמן, גם שלנו אחד את השני. בשנה הוחלט שהנושא המוביל יהיה העצמת המטפלת. הצלבת המטפלת זה אתן המטפלות. מזה 8 שנים אני עובדת בחברה. עשיתי הפסקה של 1.5 שנה עקב חופשת מחלה. והיום אני חזרתי לעבוד. אני מאוד שמחה, אני אוהבת את המטופלים שלי. כשאני נכנסת, הם מקבלים אותי באהבה. אני מרגישה שם בת בית, והם מרגישים אותי כמו ילדה שלהם. מאוד נוח להם איתי, מאוד נוח לי איתם, זה שווה כול. עושים את העבודה בכיף ובנאמנות. זה הכי חשוב לנו, שאנחנו קמים בבוקר והולכים אליהם. אני עובדת 17 שנה כבר, והרבה זקנים נתנו לי. כל הזמן הייתי בוכה מחדש, כאילו, זה נורא קשה, קשה. נפלתי במקרים שממש קיצוניים, שלא ידעתי איך להתמודד איתם, לא כעובדת, ובטח כלא כבן אדם. ותמיד הייתה מישהי שתענה לי, מישהי שתתמודד איתי ביחד עם הבעיה הזאת. אתם מסתדרים עם המצב הביטחוני הזה בימים האחרונים, היה ממש קשה. הפחד הוא פחד, והאומץ שלנו לקום וללכת לעבודה זה משהו בלתי סביר להבנה, כי אנשים שגרים במקום אחר לא מבינים מה אנחנו עוברים. בדרך כלל בכל מקום עבודה אחר, קשה, אני לא יכולה להגיע, וזאת. ופה אמרתי, איך אני אגיד לה שאני לא מגיעה? היא מחכה לי, אני יודעת שהיא מחכה לי, כי אחרת היא את ה4 שעות האלה נמצאת לבד מסכנה. אני פשוט גאה בעצמי שקמתי הבוקר לעבודה. אושר זה להיות שלם עם עצמך. לתת לאחר זה גורם לך, זה ממלא אותך, וזה ממלא את המצברים שלך וגורם לך להיות מאושר. עם הקשישים אני מאושרת, וגם הם מאושרים איתי. לרוב הרגשתי שגם עמל היא חברת בית בשבילי. זאת אומרת, שיש עם מי לדבר ויש למי להגיע. כל כך הרבה שנים אתן עובדות. בתחום הזה. אתם עושות עבודת קודש. באמת לא מובן מאליו. אני אומרת, כמו שרציתי, יטפלו בהורים שלי. בטוח גם היא רוצה שככה יטפלו בהורים שלה. זה שנים אחרונות שלהם, למה לא נעים להם? להגיע לגיל שלהם ולהתמודד עם כל הקשיים שלהם, אחרי שהם היו הכל, והופכים להיות עוד פעם קטנים כאלה אלו. וצריך לשמור עליהם, באמת צריך לשמור עליהם.